שבוע טוב חברים יקרים ממכון צמח דוד, מה שלומכם? אנחנו מוצאי שבת יתרו, ויהיו הדברים לעילוי נשמת סבתי, זקנתי, מזל טוב האמר שנפטרה כיום חמישי הקרוב, והתעוררתי לדבר הפעם לא על הפרשה, אלא מה שקרה לי בחודשים האחרונים הוא שעזבתי את ענייני הפוליטיקה, בגלל שראיתי שזה תפוח אדמה לוהט וזה קשה, ומישהו שלשום החזיר אותי. אז אני אגיד ככה, באמת אני מתנצל על העניין שנתתי צ'אנס לממשלת בנט ואמרתי טוב צריך לתת צ'אנס ואני לא יודע, אבל לאט לאט ראינו שאנחנו הולכים אחורה בכל ענייני המשילות וענייני הפינוי, פינוי חומש ומה שאתם לא רוצים, ושולטים בנו ערבים וכבר דיברנו על זה, אני לא צריך להכביר במילים, אתם כבר גם חכמים וגם מבינים וגם זה. אבל משהו החזיר אותי לזה, העניין של הקמפיין שאספו 3.5 מיליון שקל, ינון מגל, עם ברה לקרומבי, כל הסיפור הזה, זה לא סתם סיפור. אנחנו מאמינים במכון צמח דוד, שהתנ"ך היום חי, נושם ובועט. את השיעור הזה לא תצליחו להבין, אם לא תסתכלו ב-20 סרטונים הקודמים שלי, של יונתן בן שאול, מתגלגל, ונתניהו בנימין הוא גלגולו, של יונתן בן שאול, אחרת לא, וגם כתבתי על זה ספר באתר צמח דוד, אפשר להוריד את זה בכמה שקלים. אז מאיפה להתחיל אני לא יודע, אבל אני לא מדבר עכשיו על הפרשה. העם פודה את המנהיג שלהם. הוא לא ייכנס לכלא, הוא לא, אנחנו נאסוף לו כסף. ישראל השנייה פודה, כן, את נתניהו. שמים כסף, שמים זה, לא, שאול אומר, מה פתאום? הוא אכל מהדבש. אני אמרתי לו לאכול. אומרים לו, תשמע, תשמע, אתה יכול, תירגע. נכון שאתה המלך, נכון שאתה, את, יונתן, לא ימו, יתהפך העולם. חי השם, הנה. אני לא באתי להתעסק עם פוליטיקה, כי יש טובים ממני פי מיליון. אני נוגע במטרת המכון שלנו, לגעת בתנך, ולראות להשליך ממנו על פי ספרי הפנימיות, עד היום, כולל היום, כמעט טעם לדעת 500 פרשנים על התנך בעל פה וללעוס אותם כל שנה, אם אתה לא מתקדם לפרשן ה-501, שאוקיי, מה קורה היום? היום? מה זה נגמר? זה לא נגמר. אמרנו את זה כמה פעמים, ותחזרו לשם לסרטונים האלה, על יונתן גלגול מתגלגל. כי יונתן אמר לדוד, תקשיב, אני הסגן שלך, אתה מקבל ממני את המלכות, אני הייתי צריך להיות מלך ישראל, אתה יודע את זה. קח את המלכות, חינה, מה? ואני הסגן שלך, למשנה. בסוף זה לא קרה, צועקים הפרשנים, פרשני הקבלה בפרט, אומרים טוב, האדמור מסוחת שוב, השם משמואל, כותב, הוא יתגלגל בסוף הימים, וגם הארי, הוא אומר שגם הארי אמר ככה, וגם הרמה מפנו, וגם הרבה הבינו את זה. כולנו גלגולים, אנחנו משלימים כל מיני שיפוצים ושפצורים של דברים שלא סיימו להשתפצר, מהר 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 לפני שיסתיים התיקון הגדול ונגיע לגאולה הגדולה. כן? לא הרבה זמן, אולי 100-200 שנה וזהו. זה הרבה זמן, אבל זה גם לא הרבה. כאילו, אנחנו עכשיו בתוך זה. אז לא יודע מה להגיד לכם, אבל הסברנו, אל תיקחו את זה מעכשיו, תתעיינו בסרטונים הראשונים, כי מי שפתאום פתח את המצלמה ושומע עכשיו נתניהו גלגול יונתן, הוא לא יבין. כי אני לא הולך להסביר את זה. אני יושב פה שעות, חודשים שלמים, לפצח פה דברים, והעליתי גרגיר אחד. העם פודה את יונתן בן שאול. אומר לו, תשמע, הוא לא ייכנס לכלא. הוא לא, שאול הוא צדיק. הוא אומר, אם זה הבן שלי, הוא ימות. הוא הולך ישר. אמרו להם, עם כל הכבוד, אתה לא, כי יונתן עשה שם תשועה גדולה. התשועה שם לדעתי הייתה ברמה של ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. שירת ים סוף, איך אני יודע? כתוב פה, פרק י' ד' פסוק כף ג' ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל. אסוציאציה אחת יש לזה, שירת הים. מה? ושאול לא הלך לו במלחמה הזאת. זה פרק ארוך מאוד שם, ששאול לא מחכה לשמואל, והוא היה פזיז, וזה, והסתבך עם שאלה באורים ותומים. בקיצור, יש שם סיפור גדול מאוד, תעיינו שם, והבן שלו הוביל את המלחמה וניצח, אף על פי של שם פס על הדברים של אבא שלו. אבא שלו אמר, אל תאכל,
הוא לא שמע, וכשאמרו לו אסור לאכול, הוא אמר, מה אבא שלי לא צודק? צריך לאכול במלחמה כדי לנצח. הוא טעם מהדבש, כל דבר פה יש פה לו משמעות, יש לו מתה, הוא מנהיג, הוא טועם דבש, וכשאבא שלו אומר, בוא נעשה אורים ותומים, למה היו בעיות במלחמה? מה זה, הבן שלי? אבא אומר לבן, אתה תמות, הבן אומר, אין בעיה, הנני אמות, אם צריך למות, אני אמות. ואז העם מסתער על שאול ואומר לו, אתה לא תיגע בו. לעניות דעתי זה פרק נוסף שכי, זה עקיבא עמנואל, זה לא דברים שלי. עקיבא עמנואל שלח לי וואטסאפ שלשום, הוא בחור נפלא מאובנת, שעכשיו הוא שלח לי את זה מהונג קונג, והוא אומר לי, אה, הוא אומר לי, הרב לוי, זה מה שאתה אמרת לפני שנה, וזה, אמרתי, כן, שכחתי, כבר לא התעסקתי עם זה, עלה אבק, ושכחתי מענייני הפוליטיקה, כי כבר התעייפתי, ולא, פתאום הוא, אמרתי, וואו, כן, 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 זה שעם ישראל, ישראל השנייה בפרט, פודה את המנהיג שלה, רק שאני צריך לראות אם זה פועל, כי הסרטון הראשון נקטע לי, מחילה רגע מכבודכם, כן, בסדר, זה שהעם פודה את המנהיג ולא מת, זה כבר תופעה שקיימת בכל התנ״ך עם אותו בנימין. בנימין היה בידיים של יוסף. הוא ייכנס לכלא כי הוא גנב את הגביע. בכלל, היה צריך למות. אז אמרו, לא ימות. מה? לא ייכנס. יהודה, שזה ישראל השנייה, פודה אותו. למה אני אומר יהודה זה ישראל השנייה? כי הוא שייך לאישה השנייה, שזה לאה. לעומת רחל. שהיא עקרת הבית, וכל ה-400 שנה שבני ישראל נכנסו לארץ, שבט יהודה היה ישראל השנייה. צריך ללמוד את זה, חבר'ה, זה לא ככה. יהושע בן נון הוא המנהיג, שבט אפרים, הבנים של רחל, הם מנהלים את העניינים. ואז לאט לאט זה עבר. בימי השופטים גם הרוב זה בניה של רחל. ואז זה הגיע לדוד. מה נזכר דוד להגיע אחר? נפלאתה אהבתך לי מאהבת נשים, אומר יונתן לדוד, אתה תקבל את השלטון ככה, אני הייתי צריך להיות, אבל זה יהיה אתה. כן? זה קודים פה, אנחנו משחקים על קודים, אנחנו, זה טעימות, ממש, זה טעימות ונגיעות. האחדות של ישראל והפירוד תלוי בילד האחרון, שזה בנימין, שהוא משבט בנימין, אני גם טענתי שרוב האשכנזים הם שבט בנימין, וגם נתניהו לדעתי, אבל לא משנה, זה לא עניין אנתרופולוגי, זה עניין סמלי. זה עניין של גלגולים, פונקציות. איזה פונקציה נתניהו ממלא? את הפונקציה הזאת. פדו את בנימין, טוב. אחר כך פילגש בגבעה, רצו לרצוח את שבט בנימין, ובאמת רצחו 99%. נשאר טיפה, מלך ישראל יצא משם, שאול. צדיק. יונתן. צדיק. מנהיג ישראל. שאול הוא דוגרי, הוא אומר, צריך להרוג את יונתן, כי הוא אכל דבש, אמרתי לו לאכול. לא, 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 העם פודה אותו. עוד פעם, גם היום, כל העניין הזה עם לממן את המשפט נתניהו, יש בזה הרבה אמת, הרבה אמת. ישראל השנייה פודה את המנהיג היחיד שיש לה מול ישראל הראשונה. ישראל הראשונה זה תמיד ישראל הלבנה. תמיד, ישראל, רחל אמנו הייתה לבנה, והמובילים שלה תמיד היו, ויוסף היה לבן, והם היו, הם המנהיגים. בשביל זה התחתנתי, אומר להם יעקב, מה אתם רוצים? בסדר, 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 אבל הקדוש ברוך הוא יש לו מחשבות, הוא הבימאי האמיתי, לא אתה יעקב. הוא יסדר לך את לאה, ואחרי כמה זמן יצמח דוד מלך ישראל, שהוא הקטן ומקטין את עצמו, והוא יודע להודות על האמת. כשיש מסיבת עיתונאים, כל מנהיג שפוי מכחיש. המנהיג הלא שפוי היחיד שהיה לנו בהיסטוריה, זה היה דוד שלא הכחיש. ולכן דוד מלך ישראל חי וקיים, ותיקן את אדם הראשון. אדם הראשון, למה אכלת מצדד? לא, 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 מה לא? אשתה, מה? תגיד, טעיתי. אתה לא יודע להגיד, חכה, תראה. בא דוד, טעיתי. זה כל הסיפור, חבר'ה. לאה הודתה להשם, במובן של תודה ובמובן של, אני מודה באשמה. זה כל הסיפור של מלכות ישראל. אתה מודה באשמה? לא. אני ברחתי מהנושא הפוליטי ככה, שוב, אני לא פרשן פוליטי, אני מתעסק עם תנ״ך, וגם עכשיו זה לא נקרא ללמוד, זה נקרא טעימות כאלה. ללמוד זה כמה חודשים, 8 שעות ביום. אבל בכל זאת, בדורנו המפאי זה הבחינה של
יוסף, כן? אחר כך הליכוד זה בחינת בנימין יותר, יותר מסורתי, יותר זה. והשלב הבא זה שישראל השנייה בעצם תשלוט. כן? לא משנה, תקרא לזה מתנחלים, מזרחים, דתיים, מסורתיים, זה לא משנה. אתם ואני ממלאים פונקציות, אנחנו לא יודעים איזה פונקציה אנחנו ממלאים. המתנה הכי טובה שבאדם יכול לתת לעצמו, זה לגלות אחרי הרבה עמל והגיעה, איזה פונקציה אני ממלא? אתה לא יודע, אומר רבי חיים ויטל. אתה גלגול של זה לפני 300 שנה, שלא הספיק לעשות את זה. מה, באמת? וואלה. זה מה שאומר זה. מה אומר רבי חיים ויטל בספר הגלגולים? אני גלגול של המגיד משנה, והוא לא אהב ללמוד קבלה, ועכשיו אני לומד קבלה. זה המתנה היחידה שיכולה לשמח אתכם. לא נדלן ולא נעליים. טוב. עכשיו, וואי, זה כל כך יפה, אבל אני לא יכול, זה ארוך, אני לא יכול שלא לקצר. מרוב שאני מקצר את זה, אני עושה לזה עוול. אבל אתם תבינו בחוכמתכם ותעיינו בסרטונים, אני מבקש. יש פה סרטונים תחת הכותרת, יונתן נתניהו, בנימין נתניהו גלגול יונתן בן שאולה. גם זה גלגול באותיות. יהונתן נתניהו. כמו שאומר הארי הקדוש, יעל, אלי, נבל, לבן. אני לא ממציא, זו תורה שלמה, ארוכה מאוד. מסודרת, יפה פיה. אנחנו צריכים ללמוד תנ"ך עם הפנים קדימה. הפרוג'קטור של ההיסטוריה אומר, טוב, אוקיי, לעסת בעל פה את הפרשנים עד היום. אבל תמשיך טיפה. להמשיך טיפה זה צריך אומץ. כי אני אטעה. מי שלא לוקח סיכון לטעות, גם לא יצליח בשום דבר. קח סיכון, אני טועה. גם אני עכשיו אומר גם הדברים שהם לא מדויקים. פה ושם. אבל מה שימח אותי שכבר 4 שנים, 5 שנים אני אומר את זה, ואני שמח בזה מאוד, ורואה שזה מתחזק. אם יש בזה גם קליפות, יש בזה גם קליפות, זה לא מדויק מאוד. וגם בני גנץ מחזיק את החלק השמאלי. פה לדעתי, אני לא שולל את אותו שהוא יהיה ראש הממשלה. בסופו של יום, כי הוא מגיע לו והיה צריך לתת לו, וזה חליפי, לא חליפי, זוכרים את כל זה. הזיכרון שלנו קצר, אנחנו בנינו ממשלה בכף ג' תשפ"א, כף ג' אייר תשפ"א, והיא התפרקה שנה שעברה בטבת, נכון? איפה? אנחנו לא זוכרים כלום. אני כותב את זה לעצמי כדי לזכור קצת, כדי לקיים את המצווה של בינו שנות דור ודור. מצווה מטורפת ללמוד היסטוריה. ואיך השם פועל עכשיו? בתוך החושך, בתוך הקליפו, בתוך המקום הכי מלוכלך. לא במקום של הצדיקים דווקא. טוב, על כל פנים. אז יש פה את האלמנט הזה. ששבט בנימין מבחינה ביולוגית, הוא שייך לרחל. והוא שייך גם ליסוד, יוסף, שזה הברית מילה. מחובר לאתר את היסוד, שזה הקצה שלה, מקשה אחת. אבל הוא אמור להזדווג עם הנקבה, שזה ישראל השנייה, שזה יהודה. שהוא לא לגיטימי, כמו שלאה לא לגיטימית. לאה לא הייתה לגיטימית, שבט יהודה לא היה לגיטימי, 400 שנה מהכניסה לארץ. מי אתה בכלל? עד שבא דוד. ועשה את האחדות המטורפת הזאת. בענבה שלו, משאול היו יראים, אבל את דוד היו אוהבים. אני יכול להביא לפה מאות חלקים של הפאזל הזה. מאות, מאות. כן? זה כל כך יפה. שאול גם מאותיות של שמאל. בכלל, השם משמואל, הוא אומר את זה, קוראים לו שם משמואל, רבי שמואל מסוכות שם. לדעתי הוא גם קשור משפחתית לזה שהוא מתנבא שיונתן בן שאול יחזור בסוף הימים. סוף הימים זה עכשיו, למי שלא יודע. אז זה נפלא כל כך. אז מנהיג שעושה ישועה, העם אומר, בסדר, אז הוא לוקח שמפניה, תשחרר אותי עכשיו מהשטויות שלך. הוא מוביל את עם ישראל, מה? זה הצעקה של היום. זאת אותה צעקה שהייתה בימי יונתן בן שאול. מה אתה רוצה, שאול? אז מה אם הוא לוקח מהדבש? זוז מהשטויות שלך. עכשיו תן, הוא מוביל את עם ישראל מול הפלישתים. לכל הרוחות. בשביל מה נבחר שאול? כדי לנצח מול הפלישתים. והוא לא הולך לו, הוא מנציח את הטקו. זה מה שקרה לנתניהו גם. בכיפוף ידיים אנחנו עדיין ככה. הטקו הזה יישבר
כשמשיח בן דוד יותר ייכנס לתמונה. שוב, זה לא דוד, זה לא נתניהו וזה לא יונתן. זה הדודיות שמחליפה את הבנימיניות, שמחליפה את היוספיות. בסדר? אפשר לקרוא, להמציא מושגים חדשים. דודיזם, יוספיזם, לא משנה. זה פילוסופיה, אנחנו לומדים פה, נוגעים פה, לא לומדים, נוגעים בספרי קבלה, בסוד. שאי אפשר להבין את התנך בלי זה. אז יש כאן דבר גדול שצריך להתייחס אליו. מי שלא, הדברים לא יושבים לו כמו אצלי, יש המון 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 מידע, הוא יחשוב שאני עזוי וזה בסדר, אני מרשה לו, אין לי בעיה. אבל אחרי כך, כשהוא יראה את המילה הזוי, כשהוא יראה את הפסיק של ההי, עולה, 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 בסוף זה חזוי. זה כמו הוזה וחוזה, זה הולך ביחד, כן? כמו חמץ ומצה. זה כחוט השערה ההבדל. כמו, יש לי עוד דוגמאות. שכחתי. שהחטא וההי, אם אתה חותך זה היי. אם זה לא איזה חטא. וואי, זה נפלא מאוד. באותיות, לראות את זה. הייתי שמח לשבת שעות עם אנשים להראות להם את זה. אני עושה את זה, אבל יש לנו את היוטיוב בשביל זה, ואני לא חף מטעויות. יש לי עוד 1,000 דברים לומר, בדבר הזה ובדברים נוספים, אבל נעצור כאן, כדי שהדבר הזה, תחשבו עליו, תלעשו אותו. אני לא יודע, עסקת הטיעון, אולי זה לטובה. כי אם הוא ילך עד הסוף, זה יהיה אולי כמו קצב, שהוא יישב בפנים. אבל אנחנו מבינים מהשיעור שאני אומר, לא, הוא לא יישב בפנים, אף אחד לא ייתן. מצד שני, רות גביזון, זיכרונה לברכה, אמרה, כמו שהוא, אתם בטוחים שהוא לא יישב בפנים, תהיו בטוחים שהוא לא יצא זכאי. זכאי הוא לא יצא. על מה הפרקליטות עשתה את כל זה? בשביל להוציא אותו זכאי? בחיים, גם זה בחיים לא. שני הקצוות בחיים לא, ואז באים לאמצע ואומרים, טוב, אתה יודע מה, בוא, אשחרר אותנו 10 שנים של תלך תבוא. עזוב אותך. ואז עכשיו יש דיון על הקלון, אני לא יודע, אני קטן בזה. אני מנסה לראות האם וכיצד דבר השם שנכתב בתנך, עדיין כתוב היום ברחובותיה של מדינת ישראל העכשווית, שהרבה לא מרוצים ממנה, ואני כן, מהמדינה, מהגאולה, מהבלגן, גם מהבלגן אני מרוצה, מה אני? אפשר להיות מרוצה מה... הלכנו הרבה אחורה בזמן האחרון, אני באמת לא צריך להתנצל פעם שלישית ורביעית, על זה שבאמת הלכנו אחורה עם ממשלת בנט, אני טעיתי בקטע הזה. בואו צריך פה עכשיו משהו מחדש שיתחיל, אולי באמת... צריך להגיד לבנט באוזן, משהו חדש מתחיל, אולי משהו אחר. אולי תתעשתו, לא יודע. אבל זה לא הם. אני לא אוהב לדבר, זה לא הם. זה לא ביבי, זה לא שאול. שאול הוא המראה שלי. משה הוא המראה שלי, שקול משה כנגד כל ישראל. מה הציון של משה רבנו? מה, 90? למה? כי יש חבר'ה בעם שהציון שלהם 80, ויש חבר'ה שהציון שלהם 100. סך הכל זה מה שמגיע לכם. אתם מכירים את התנועה הזאת? כך, זה מה שמגיע לך, ביבי. למה ביבי ציון 8 נתנו לו? כן, כי אתה יש לך ציון 7 והוא ציון 9. זה הפרצוף שלנו, זה לא ביבי ולא בנט ולא כלום. ואם כבר אתם נכנסים לבית נון הזה, נתתי שיעור שלם על בית נון, זה יפה כל כך. בזה אני אסיים, אני מבטיח, זהו מספיק. כבר הגזמתי. בית נון זה הלך על, לא יודע, היה ניר ברקת דיברו, בנימין נתניהו כמובן, דיברו על בנט נפתלי, כן, דיברנו, לא רוצה, אף אחד, עזוב אותי מהאישים. אבל אם כבר אמר לי מישהו בשיעור יום שישי, בן גביר גם. אדם צדיק ונקי וטוב, אי אפשר להיות בלי לכלוכים, כן? מישהו בלי לכלוכים, אז לא מכניס. אבל, אתה מבין, אני מריח שהעסק הזה, האג'נדה הזאת של בן גביר, היא בסוף תוביל את ישראל. לא יודע. השם יעזור. תתפללו טוב, עזבו, אתם רוצים אפשר לשכוח מהשיעור. בוא נתפלל טוב, בוא נעשה טוב, נוסיף אור, כל אחד יוסיף פנס או שניים, והשם יעשה הטוב בעיניו, אמן ואמן.